מתחיל איתי, נותן לי כאפות, מתחיל איתי, פתאום הוא בא אליי, מנשק אותי, ואני מת לצחוק בשינה, בא אליי, נותן לי נשיקה, חוזר לישון, עוד הפעם, מתחיל איתי, חוזר אליי, בא לי לראש, עושה לי... אני שומע אותו פשוט, איזה קטעים קרה. הוא מנסה לקנות אותך, שתתייחס אליי. איזה קטעים קרה. הוא נשיקה, הוא נשיקה.